לפתע, אישה יולדת? שרה שיראל בת פייגה. שרה שיראל בת פייגה, עם בנה שנולד לה למזל טוב. בעבור שכל העולים מתפללים בעבורה, אחד הקדוש ברוך הוא יברך אותה שתזכה לרפואה שלמה. ומה חברה בשביל גדל אותך שחר לא ישראל? יכול לישראל לפואת הנפש? רפואת הגוף. ויזכו ההורים לגדל את הבן, את תורה ולחופה על מעשים טובים, להכניסו אותו של אברהם אבינו ביתו בזמנו בשמחה ובטוב לבב, וכן ירצון ונאמר אמן.